הערב במהדורה המרכזית בערוץ 10. במוזיאון טיקוטין לאומנות יפנית בחיפה מוצגת כעת הארוחה ב-21 למרץ נפתחת, סליחה, שנקראת הומור באהבה, והיא מבוססת על אוספיו האדירים של האיש שיושב כאן באולפן, אופר שגן. אופר שגן הוא ישראלי שיושב ביפן 26 שנים, עוסק במסחר בינלאומי. הוא נודע לפני שנה או שנתיים, התפרסמה הידיעה שהוא נבחר לנסיך באחד מהשבטים בוונואטו, באחד מהאיים במלינזיה, במלינזיה, אם אינני טועה, בגלל התרומות הגדולות שלו לפרנסת האי ולאיכות חייהם של תושביה. אז הוא תרם את הארוחה הזאת, אנחנו נשמע עליה קצת. ברקע יהיו תמונות, אולי לא יהיו לטעמם של אחדים, אנחנו את התמונות הנועזות ביותר אנחנו אוהבנו, עכשיו אחרי הצהריים ילדים, הם צריכים לדעת את זה, אבל לא נהוג להודיע להם על כך. אז מה הוא ההומור באירוטיקה היפני? נתחיל בכך שביפן לא היה צורך במה שאנחנו קוראים פורנוגרפיה. לא הייתה בושה במיניות. האמבטיות הציבוריות היו משותפות לגברים ונשים. קירות הבית, הבנייה היפנית בגלל רעידות אדמה עם עץ דק, עם בנייר. עם נייר בקירות הפנימיים. אז אין אינטימיות. אין אינטימיות. שומעות את דעקות האהבה של השכנים. אפשר להריח, לראות דרך חור קטן, לראות צל. המילה פרטיות לא קיימת בשפה היפנית, הם היום אומרים באנגלית privacy. באמת? כן. ולכן האומנות הזאת נוצרה כחלק טבעי ומהנה מהחיים, אבל היא בעצם העבירה מסרים אחרים. מכיוון שלא היה צורך במה שאנחנו קוראים פורנוגרפיה, הם השתמשו באומנות כהומור, חינוך, העברת מסרים סוציאליים, מחאה כנגד השלטונות וכן הלאה. התערוכה שלנו הפעם בטיקוטין מתייחדת בכך שהיו תערוכות בנושא אומנות יפנית אירופית, גם שלי פעמיים בעבר בארץ, במוזיאון ישראל וטיקוטין, ובמקומות אחרים בעולם. התערוכות הציגו את הפריטים כמי עשה מה ומתי, סגנון וטכניקה. הפעם התערוכה בעצם מתייחדת באחד מהנושאים המרכזיים שהוא הומור, ויש לה חשיבות שאני מאמין שבעצם תשפיע על המחקר בעתיד בעולם בנושא. אני תפסתי את היפנים כפוריטנים. זאת אומרת, ראיתי סרטים יפנים שמאוד נועזים מבחינה מינית, אבל נדמה לי שיש איזו ביישנות יפנית. מתי הופיעה הפורנוגרפיה ביחד עם החרפה? החרפה הגיעה ברגע שהמערב באמצע המאה ה-19, המיסיונרים האמריקאים הגיעו את תחילת תקופת מייג'י, הזרים לא הבינו את המסרים באומנות, הם רק ראו את העברי מין החשופים, ולכן הם ביקשו מהקיסר להפוך את זה ללא חוקי. הקיסר שהיה מאוד צעיר והושפע מהתרבות המערבית, קיבל את זה והפך את זה ללא חוקי. מאותו רגע היפנים למדו שהם צריכים להסתיר את המיניות שלהם. מרתק. אז אני, זמן רב יותר מזה, לא הוקצב לנו, אז רק נזכיר שהתערוכה המעניינת הזאת תוצג במוזיאון טיקוטין בחיפה, ואני עוד אראה כמה מהספרים האלה שמכילים את אוספיו האדירים של אופר שגן. הייתי רוצה להוסיף.